אני במקצועי מנפי טנקים, ויש לי עיסוק נוסף בחיים, שאני מעביר מורשות קרב על מה שחוויתי במלחמת יום כיפור. אם תקליד את השם שלי באינטרנט, תראה שערוץ 7 עשה עליי סרט שנקרא אוחזת מלחמת יום כיפור בידו כל יום. אני כל שנה מעביר לשמיניסטים ברמת הגולן, בפרויקט שהתחיל אותו אביגדור קהלני, זה נקרא בעקבות לוחמים. מעלים כל שנה את כל השמיניסטים לרמת הגולן, אביגדור קהלני מעביר להם בעמק הבכה ואני על תל שיפון. גם מעל נפח יש תל שנקרא תל שיפון, זה של חטיבה 679. אנחנו הוצאנו את כל הסורים מרמת הגולן בארבעה ימים. איבדנו 75 לוחמים בחטיבה שלי. זה שאני עומד פה זה נס. לא רק בגלל זה שעברתי את האירוע. גם בגלל שהייתי באמת במקומות מאוד קשים. כששואלים אותי איפה נלחמת, אז אני אומר שהשתתפתי בקרבות הבלימה באזור נפח וכיבוש המובלעת הסורית. כשגמרנו את הסיפור הזה, ירדתי עם 30 טנקים תוך לילה לסיני, ולמחרת עברתי את התעלה על הגשר גלילים, והגעתי בלחימה עד הקילומטר ה-101. הייתי ממש בשתי הקצוות הקיצוניים ביותר שהצבא נלחם. מקום שתותחים ירו לפתי דמשק, במקום שעשו את הסכמי השלום עם המצרים. אני חושב שחקלאות וביטחון, זה חייב ללכת ביחד, זה הולך ביחד. ככה אני מרגיש את זה. אני הרבה משקיע, לא רק בחקלאות, גם אני משקיע בעם ישראל.